שלום לכולם, אני מעיין גבאי ואנחנו כאן עם שמעון פריאנטה, האחד והיחיד. שמעון, מי דבר. אתה? תספר לי קצת. מה? מי אתה? תספר לי קצת לצופים ולשומעים. חקלאי מהדרום שחובב טיולים. התארתי בית ספר שדה והייתי בחרמון המפקד של היחידה האלפיניסטית 22 שנה, והתאהבתי מאוד מאוד בשלג, ורוצה לעשות כבר שנים רבות, מ-1999, לאפשר גם לאנשים עם מוגבלות להתנועע ולהיות כאחד האנשים ולקבל יותר ממה שאדם או ילד נורמטיבי מקבל. לתת להם הרבה יותר. זה הרעיון, ולצורך זה הקמנו עמותה לזכר ארז גרשטיין, שהיה חייל שלי בסדיר, נהרג ב-28 לפברואר 1999 במטען צד בלבנון. והעמותה היום כוללת פעילות עם ילדים עם צרכים מיוחדים בחרמון, בין 2,500 ל-3,000 ילדים שהם מגיעים ולא משלמים שום דבר, ועולים ברכבת ונוסעים בחתול לשלג, זה כלי שנוסע לשלג, אופנועי שלג, מטיילים אופנועים, כלבים עם מזחלות, בקתה נפרדת מהאלפים שנמצאים באתר, וילד כזה מקבל הרבה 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 יותר מילד רגיל, וזה מצב שבו האחים הנורמטיביים שלו, בלי מוגבלות, מקנים אולי פעם אחת בחיים באח שלהם שנוסע על אופנועי שלג, מאיזה עיוור גם נותנים לו לנהוג, שאומרים לו מאחורה ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, וזה אולי הפעם היחידה שהוא נוהג. וילדים עם כיסאות גלגלים שעד לפעילות שלנו לא הביאו ילדים עם כיסאות גלגלים לחרמון, אם הם ילדים משולבים בבית ספר או ילדים חולי סרטן שגם ככה הרמה החיסונית שלהם נמוכה ואסור להם להתערב יותר מדי עם אנשים, אז הם מגיעים לאזור שלנו נפרד ומביאים את הילדים האלה בכיף. מאמנים נכים בסקי, התחלנו בהתחלה רק עם נכי צה"ל, אחרי זה עברנו לכלל הנכים במדינת ישראל, כיסאות גלגלים, קטועים, עיוורים, להביא אותם לרמה שהם יכולים לגלוש גם לבד, הם לא צריכים אותנו אחרי שהם לומדים. בחורה בשם ציפי בלומברג שזכתה באליפות צרפת בסללום, הייתה שלישית בעולם, ויצאנו לטיולים בעולם, שבין היתר זה אנפורנה, איפה שמעיין גבאי היה, שזה... אני אגיד שאני ושמעון מכירים, לדעתי כן, ב-2019, כשאני ואחי הקטן היה אז גם בן 16, עלינו איתך לאנפורנה, חלק ממסע שהעלית אותי ועוד 5 נכים, אני גם נכה בעצמי, אני עם שיתוק מוחין, העלית אותי ועוד לדעתי 5 נכים לפסגה, לפס, נכון? זה נכון, כן, אני עם מעיין ועם אח שלו צעיר מאוד מאוד חששתי, זה לא מתאים לגיל הזה, זאת אומרת, אמרו לי גם מעיין זה פרא, בן אדם פרא, אני לא זוכר אותו יושב בכלל על הגלגלון, שהיה לו מיועד גלגלון, אולי ביום האחרון, אבל כל השאר הוא עם קביים והוא מדלג ומקפץ כמו איזה יעל על ההרים, ומאוד חששתי, קודם כל צעירים נוטים יותר למחלת גבהים מאשר אנשים מבוגרים, שנית פחדתי מאוד מהקטע של שני חבר'ה צעירים, אחד עם מוגבלות והשני בן 16, עד שבוע מתגעגעים להורים, פתאום לא בא להם, יש המון איזה להתמודד, התמודדות מאוד קשה על ההרים, עם מחלת גבהים ועם קור ועם קרינה חזקה ועם האוכל שאתה לא רגיל וזה אין שירותים ואין מקלחות ופתאום אתה לוקח איזה שני... מה זה המסע הזה? תספר לי, מה זה המסע הזה הספציפי שאתה מוציא? מה זה המסע לאנפורנה והמסע הספציפי טוב, שאתה מוציא? בעבר הרחוק, לפני שהכירו את תאילנד פה הישראלים, היו יוצאים, מסיימים צבא ויוצאים לעשות טרקים בעולם, דרום אמריקה והמזרח הרחוק, שבעיקר באזור בערי ההימאליה, אם זה הפסים של האנפור, של האברסט, או של האנפורנה, אראונד אנפורנה. בעבר הרחוק זה היה 260 קילומטר ב-21 יום, עושים את ההיקף של האנפורנה, מגיעים כל פעם לגסטהאוס, הולכים לישון שם, די בשנים האחרונות הופר כל החלק המערבי, ואז אתה יוצא עם קבוצה של אנשים שחלקם עם מוגבלויות קשות של כיסאות גלגלים, נכים, שזה בעייתי גם נושא הצרכים והכל,
ואתה לוקח אותם על גלגלון ומאפשר להם לחוות את החוויה של להיות על ההרים, להיות מה זה בגובה. גלגלון מה? בעצם? מה זה גלגלון? אתה יכול להסביר מה זה גלגלון? למי ש... גלגלון זה כיסא שפותח בצרפת, שיושב על גלגל אחד עם שני מוטות מקדימה, שניים מאחורה ועוד שתי ידיות מהצדדים, ובסך הכל סוחבים אותו 6 אנשים גוררים את הבחור הנכה, והם עולים על להיות מה שאנשים נורמטיביים רגילים שהולכים על הרגליים, קשה להם בטיול הזה, חוסר חמצן, פחות מ-50% מכמות החמצן בגובה של 5,416 מטר, ואתה לוקח בחור כזה, וזה משלחת שמתגבשת מהר מאוד, אנשים שלא מכירים אחד את השני, ואחרי זה הם חוזרים, וזה חתונות, מזמינים לחתונות ולאירועי שמחות ונפגשים כל היום. היום קיבלתי תמונה מטוקיו של 2 חבר'ה שנפגשו במקרה שם, תמונה משם, עוד שחתונה לפני יומיים, הייתה חתונה של בחור שנפצע קשה מאוד, ופתאום חצי מהחבר'ה הגיעו לחתונה שלו לשמח אותו, וזה משהו שאתה תוך 7 ימים שאתה נמצא ביער, מהם 8 ימי התמודדות על ההרים, אתה מתגבש כאילו אתה היית 3 שנים בצבא במצבים הכי קשים שיש, ואתה צריך לראות את הדבר הזה. גם מביא האתגר האדיר הזה, אנשים עם פוסט טראומה או אנשים בטראומה, זה ממש מרפא אותם. אני רואה המון חבר'ה, אני לוקח איתי 2 תרפיסטים או 2 חבר'ה של מעבדים פסיכולוגים, וצריך לראות שאין להם עבודה שם. האתגר, העזרה, הם פתאום מאמינים בעצמם, אנשים עם הטראומה מהצבא מאמינים פתאום בעצמם, הם יכולים, הם עוזרים והם חוזרים עם אנשים אחרים לגמרי. אז זהו, רגע, אני רוצה לשאול, אז אם אני מבין, נסביר רגע לשומעים, אתה, יש לך את העמותה שלך, עמותת ארז, שגם אתה עושה פעילויות באתר החרמון, לכל מי שלא שפר עליו מזלו, לעיוורים, פצועים, נכים, קטועי גפיים, חרשים, ויש לך את המסעות שאתה עושה לאנפורנה עם נכים. אז אמרת פה גם נכים, אמרת פה פוסט טראומטיים, מאיפה כל הרעיון הזה הגיע, ומי העלית עד עכשיו להר? היום אתם הייתם 6 נכים, היום אני יוצא בעוד, היום יש לי תדריך לקבוצה השנייה, יוצאים 67 נכים ב-4 לאוקטובר, כן, וואו. באוקטובר אנחנו יוצאים לשבועיים ימים. כמה מדריכים צריך בשביל להוציא קבוצה כזאת? אז אנחנו יוצאים 120 אנשים בסך הכל, עם 80 פורטרים, כל אופרציה של הטיסות מסוקים והליכות רגליות ומפגשים וג'יפים והכל בשביל לחבור ולעשות חוויה מדהימה. שנה שעברה היינו 107 אנשים, אני לוקח איתי, שנה שעברה היו 2 רופאים, השנה יש 4 רופאים, אחד הרופאים הוא רופא שנפגע ב7 לחודש, בדואי מהדרום שיצא איתנו, והוא יוצא בתור פצוע וטופל בעדי נגב, ואת רוב הנכים אני לוקח או מתל השומר מהשיקום, שם זה הגדול ביותר, חלקם מגיעים מהדסה, לא הדסה הר הצופים, ואוסף את הנכים, הם לוקח יחד איתי במימון שלנו, שגם כל הרעלים במימון שלנו, הם לא משלמים כלום, גם שתי פיזיותרפיסטיות או ריפוי בעיסוק, גם השנה יצאו 3 אפילו, ויש לנו שם מגובים בתא לחץ נייד לשטח ובמחולל חמצן ובלונים של חמצן והכל על מנת שהטיול הזה יצליח. ואני חושב שההתמודדות האדירה עוזרת לאנשים במצבי קיצון, המצבי קיצון שאנחנו בהם נמצאים, עוזר לאנשים להוציא אותם מטראומה, ואני חושב שזה אחת היום הבעיות העיקריות במדינת ישראל, זה הטראומה. אנשים נמצאים בטראומה, כמעט כל המדינה בטראומה. קל וחומר אלה שחוו, שחברים שלהם נהרגו, או שנפצעו, או שהם פצועים, או שהם חילצו פצועים, והם נמצאים בטראומה, ועל מנת לא להגיע לפוסט טראומה, צריך להציב להם איזשהו אתגר, איזה משהו שיתחילו ויחזרו להאמין בעצמם. אז למה דווקא דרך אתגר אתה חושב שזה מה שיוצר את התהליך החיובי הזה אצלם, ואיך זה קורה במסע לאנפורנה? לפי מה שאתה... האמת שזה, בהתחלה זה לא היה ברעיון של פוסט טראומה בכלל, זה לקחת נכים, כמו שאתה הבאת, למרות שלא ישבת יותר מדי על הכיסא, הלכת הרבה ברגל, חיפצת עם הקביים שלך, אבל זה היה לקחת נכים שיטיילו יחד איתנו.
במהלך השנים, מיד אחרי המלחמה, נוכחנו לדעת שאנשים בטראומה או פוסט-טראומה חוזרים לארץ הם אחרים לגמרי. בחור מכפר סבא שהיה שנתיים בבית, לא יצא מהבית בגלל פוסט-טראומה, מוגדר, חזר לארץ והוא איש אחר לגמרי, או כל מיני מפעילי דיניינים שראו המון דברים קשים, שבאו מבית מאזן בכלל והם פלאים מה שזה עשה להם, והם מטיילים עם החברים שלהם בתאילנד היום, ואנשים שנפצעו מאוד קשה, ופתאום זה גם פתח להם את האפשרות שהם יכולים. יש איזה בחור מאיתנו שהיה רוב הזמן על כיסא, אחרי זה בגלל שירד לנו המון שלג לא הגענו לפס, חזרנו עם סוסים למטה, והבחור הזה, ראיתי אותו עכשיו עולה לקלימנג'ארו, זה משהו מדהים. הבחור הזה גם רזה מאוד מאוד, ופתאום זה שינה לו את החיים, פתאום תפיסה שהוא יכול לעשות דברים שהוא לא עשה לפני זה, רזה מאוד ועושה ספורט והכל, זה משהו שמחזיר אותם לחיים נורמטיביים רגילים, וזה חשוב. הבעיה היא שאנחנו קטנים, גם אני לוקח היום 60 ומשהו איש, אתמול בדיוק דיברו ברדיו שרשומים כפצועים 43,000 חיילים, זה מספר אסטרונומי. וואו. תכניס אותנו קצת לחוויה רגע, איך נראה טיול. מאמין שהרבה מי שישמע את זה, זה אנשים שיצא להם לעשות טרק איפשהו בעולם, אבל איך נראה טרק כזה עם קבוצה כזו? תכניס אותנו קצת. קודם כל לאסוף את הקבוצה, להתחיל לאסוף אותם מהשיקום, לראות אחד. עכשיו זה לא, שכחתי להגיד, זה לאו דווקא פצועי צה"ל, זה הראשונים שנרשמים. יש לי גם בטיול הזה 3 רבע שהם בכלל לא פצועי צה"ל, נכים, תאונת דרכים, CP, אין הבדל אצלי בין פצועי צה"ל ללא, אבל הראשונים, כמובן שהיום השיקום מפוצץ בנכי צה"ל, אז זה קודם כל לאסוף אותם, אחרי זה לאסוף את הכסף, ויש הרבה אנשים טובים במדינת ישראל שמוכנים לשים כסף, ואני הולך מוכר חיילים, אני אומר חבר'ה, חייל עולה $2,500, בואו עושים כסף, ואני מתחייב, גם אם עוד אין לי את הכסף, אני מתחייב לכל ה-67 אנשים שנמצאים היום, שהם לא ישלמו גרוש, ואני עובר יום יום ומחפש כסף, ואחרי זה אני אוסף את האנשים מסביב, שיהיו רופאים ויהיו פיזיותרפיסטים ויהיו מטפלים או פסיכולוגים שיוצאים איתנו, ומגבה את זה בביטוחים טובים נכונים, על מנת שאם חס וחלילה יקרה משהו, יהיה לנו פינוי טוב מהמקום, מושג, רופא, טיפול בבית חולים אמריקאי בקטמנדו, הטסה לארץ, כל מה שצריך, על מנת שהפרויקט הזה ימשיך לעוד שנים. עכשיו הם יוצאים לשטח, אז יש עניין שלי כלום, אנחנו בגובה. את הנכים אנחנו מטיסים כבר ל-3,280, שזה קצת גבוה. אנשים רגישים כבר ב-2,500 מתחילים לקבל מחלת גבהים. אבל אנחנו ישנים שם לילה אחד, זה קצת עוזר לאי כלום. ולמחרת הולכים מעט מאוד עד למננג, שזה הכפר האחרון לפני הטיפוס. שם עושים 2 לילות, 48 שעות אנחנו במקום, על מנת להתאקלם לגובה. מביאים איתנו ספר תורה לטובת הדתיים, ישנים בגסטהאוסים, גסטהאוס זה מבנה, אין בו חימום, אין בו קירור לא צריך, אבל אין בו גם חימום. אוכלים במקום שם, קצת קשה לדתיים, אבל מי שלא מקפיד יותר מדי, אז הוא יכול להסתדר עם האוכל שלהם, ומי שמקפיד מאוד, אז הוא מביא אורז מהבית, או שהוא בורא, או שהוא מקבל מים רותחים, והוא מכין לעצמו לבד את המרקים, או את כל דבר אחר שהוא רוצה. נמצאים שם יומיים, משלימים ציוד, לוקחים ציוד לשלג, לקרח, ביגוד, להחלפה, כל מה שצריך, ומתחילים למחרת לעלות. עולים כל יום 500 מטר בגובה, לא יותר. 500 מטר בגובה, 10-12 קילומטר, מעל זה זה קצת, זה הרבה מדי, זה יכול לקבל מחלת גבהים, אנחנו מאוד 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 רגישים לנושא מחלת גבהים, כי זה דבר שיכול להיות ברגע. והיה לנו מחלות גבהים שם לאנשים, ואז צריך לתת להם חמצן או איזה בוסט קטן של סטרואידים, 2 כדורים של 2 מיליגרם, שזה יעזור להם. אצלנו במשלחת הרופא חטף. נכון, היה לנו רופא שכבר הרגיש מאוד, והיה מאוד רע, והיה לו בצקות כבר מאוד נמוך, בשלב מאוד נמוך, והיה לו נוזלים בריאות, ואת כל העלייה למעלה עשינו כשהוא עלה עם בלונים של חמצן. והטיפוס לנכים הוא יותר מאתגר כשהם לא זזים דווקא? לא, דווקא לא, הנכים פחות מאתגר אותם, כי הנכים יושבים והם פחות צורכים חמצן. זה מביא אותי למשהו אחר, שבלילות קשה לישון שם. אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, בייחוד בלילה האחרון, בהייק
קשה לישון. כשבן אדם חסר חמצן, אז הוא מגביר את קצב הנשימה, מאלץ את עצמו לנשום יותר, על מנת להכניס חמצן לזה, כי חסר לו פחות מ-50%, ואז נוצר איזשהו מצב שבלילה אתה הולך לישון, והקצב הנשימה חוזר להיות נורמלי, לא מה שאתה מאלץ את עצמך לנשום. אז זה כאילו סתמו לך את האף, ואתה לא נושם, ואז אתה מתעורר, ואז כל 10 דקות רבע שעה אתה מתעורר, ואתה מתחיל לחלום חלומות, כל מיני שטויות שאתה לא יודע מה, ואתה מתחיל לחשוב שאתה לא צריך לעלות כי לא ישנת בלילה. אבל אני חושב שהאדרנלין של הלילה האחרון, של היום האחרון, של העלייה לפס, של 600 מטר הפרש שעולים ויורדים, מאפשר לעשות את זה בלי בעיה. באמת הדוקטור פעם שעברה שהיה, בחור מדהים, הוא עלה עם חמצן עליו כל הדרך, בדרך מגיע, היינו בערך חצי שעה מהפס, ויש שם כל הזמן סוסים בדרך, והם הציעו לו לעלות על סוס. ואז הוא, זה קוריוז קטן, שהוא, התווכחנו, אני והבחור הנפאלי, על הסוס כמה יעלה. הוא רצה 3,000 רופי, אני אמרתי לו 2,000, 3,000, 2,000, רק להבין שזה בערך נניח בין, אני יודע, $15 ל-$20, זה הפרש $5. ואמרתי לו, לא, אני לא נותן לך, ואמרתי לו, אתם ממשיכים. ואז הוא אמר לי, חתיכת דרק אחד, אני לא שווה לך $5, תן לי לעלות על סוס ולגמור את זה. אז אמרתי לו, עזוב, בשבילך עדיף שתגמור את זה. באמת הוא הגיע למעלה, רץ מהר, אחת התרופות הטובות ביותר למחלת גבהים זה פשוט לרדת. אתה יורד בגובה, ואז כמות החמצן באוויר עולה, ובאמת יורדים תוך 3 שעות איזה 1,700 מטר, וכבר הוא הרגיש יותר טוב, ובאמת גם קיצר אבל את ההגעה, הוא הגיע לבית חולים, לארץ, ואחרי זה עשו בדיקות, והוא היה באמת עם נוזלים בריאות. זה אינדיבידואלי, זה אי אפשר להגיד בן אדם לדעת פה בארץ אם יהיה לו מחלת גבהים או לא. מה שכן יודעים שאחד שהיה לו בעבר, סיכוי גבוה שיהיה לו עוד הפעם. כן. עכשיו תגיד שמעון, אנשים שלא לא נמצאים במשלחת ופוגשים אתכם בטרק, דווקא בדגש לא על ישראלים, איך הם מגיבים כשהם רואים משלחת עם נכים עולים על כיסאות גלגלים כאלה? יש עוד דבר בעולם? הם בשוק, זאת אומרת, אין דבר כזה בעולם. מעולם לא עלה נכה לרכס האנפורנה, מעולם לא עלה נכה כזה או קטוע רגל או עיוור, הם לא מבינים שאפשר לעשות דבר כזה. אמר לי אשר קרבי שהיה במסלול האחרון, הוא אמר לי, שמע, כל הזמן חשבתי מה זה המסגולה, אנחנו לא טובים מכולם. אבל פה פתאום הבנתי שאנחנו כן, אנשים נרתמים, יוצאים לטיול, משלמים מכיסם, תנאים לא תנאים, אין שירותים, אין מקלחת, בול פגיעה, מסריח, אוכל לא מתאים, הם סובלים ועוזרים לבן אדם לעלות למעלה, בלי לקבל תמורה. הם משלמים על עצמם, כל בן אדם משלם על עצמו. יותר קשה להעלות את זה כשאתה דוחף מישהו או כשאתה עולה לבד? אני חושב שיותר קל כשאתה דוחף מישהו, יותר קל בהרגשה. היה בטיול הראשון, היו תאומים מכפר עזה, שאחד מהם נכה, קיבל שבץ, כמו שיש שבץ מוחי, יש שבץ בעמוד השדרה. והבחור, וזה היה טיול יום הולדת 50 של התאומים, והם יצאו. בדרך הם פגשו איזה צרפתי לפני הפס, והוא מתחיל לרדת. הם אומרים לצרפתי, תגיד, מה... לא, הצרפתי שואל אותם, מה זה הטיול הזה? מה זה הסיפור הזה שמגיעים מן הנכים למקום? ואז הם מספרים לו. הוא אומר, תגידו, אני יכול לעזור לכם? הוא אומר, בוא בבקשה, בוא בבקשה, תתחיל לעזור. הוא הולך, הוא מגיע איתם לפס למעלה. לעזור, אתה מתכוון לדחוף את הגלגולון. כן, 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 הוא עזר להם, לקח את הגלגלון ועזר להם עד לפס. ובפס הוא התחבק איתם ובכה ואמר להם שאם לא היה את הקטע הזה הוא היה יורד, הוא לא היה ממשיך. הדבר הזה הביא אותו לזה שהוא, כשאתה בא ונותן מעצמך, אתה לא מרגיש כמה זה קשה לך, יותר מאשר אתה חושב על עצמך כשאתה מעלה. והדבר הזה הביא את הצרפתי הזה לעשות, הוא אמר שהוא מודה להם שהם נתנו לו את האפשרות לעזור לבן אדם, לעלות למעלה, כי בלעדיו הוא לא הרגיש שיש לו איזשהו אתגר נוסף, כאילו קשה לו והוא יורד. וזה הצרפתי שליווה את התאומים, את אחד מהם היה משותק. מדהים, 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 איזה קטע. תגיד, מה אתה יכול להגיד כאילו על אתה מאוד מאוד מוכוון שלג, מה אתה יכול להגיד שקורה במפגש הקיצוני? כאילו הטבע הוא מפגיש אותנו הרבה פעמים עם כאילו רגעים קיצוניים, קשים פיזית ומנטלית. מה יש באתגר עם קור, עם שלג שהוא יוצר אצל הבן אדם? אתה מבין?
שלג אנשים מיד מתלהבים, תראה פה בארץ סתם מדברים פתאום אולי שלג בירושלים, כולם מתרגשים, מפלסות, הילדים, בתי ספר, לא נלך לבית, 10 סנטימטר, באירופה זה יורד כל הזמן מטר, הולכים לא לבית הולך ספר. לשלג הכיף בירושלים של מלחמת שנה, הולך לשלג הכי קיצוני שיש. כן, מה יש? לא, אני אומר, בשלג בעל הערים זה משהו אחר לגמרי. היה לנו פעם אחת שאנחנו, אחרי שנגמרה הסופה, זה היה קשה אימים והחלקנו והיה רצח, ואם מסיימים את הטיול בדרך כלל ב2-3 אחר הצהריים ביום רביעי, סיימנו אותו ב10:30 בלילה, כשאחד החליק ושבר רגל, ובסוף הבאנו סוסים לאיזה 3 אנשים, וירדנו ב10:30 בלילה, בגלל שלקח לנו המון המון זמן, חשבו להביא לנו מסוקים, לחלץ אותנו, אני לא הסכמתי, אמרתי, אין שום בעיה, לא קורה כלום, אפשר ללכת ברגל, גם אם הולכים בחושך, חלק מהנוף של הטיול זה ללכת גם בחושך, לא קרה שום דבר. בשנה שעברה הייתה שנה מיוחדת, בגלל שינויי מזג האוויר, ואנחנו הולכים בעונת הטיולים, אבל ממש כבר פעם כן, פעם לא בערך, בשנה שעברה נכנסה, היינו בפדי, זה אחד לפני המחנה האחרון של ההייקמפ, גובה 4.5, והתחיל לרדת קצת שלג. במצב הזה החלטנו שאנחנו נראה בבוקר מה עושים. 2 בלילה היו כמה ישראלים שבאו להתייעץ איתי, לא שייכים לקבוצה, ואמרתי להם, אם יש 20 סנטים פה, אתם לא עולים, כי למעלה זה כבר 0.5 מטר, ואתם לא תעמדו בזה, עזבו, אל תעלו. היה איתנו גם בטיול אח של נדב שוהם, שהוא נהרג בסופת שלגים שהייתה לפני 15 שנה, ואיתן שהיה בסופה הזאת, וקצת קרתו לו אצבעות ברגליים, ושניהם באו לטיול, והם אמרו, אנחנו עולים בכל מקרה. קמתי ב2 בלילה, פגשתי את הישראלים שרצו לעלות למעלה. אמרתי להם, חבר'ה, יש יותר מ-20 סנטים, אתם לא תסתדרו, לא תמצאו את הדרך, תנאים קשים, זה לא בשבילכם, אתם לא מכירים את זה, זה לא בשבילכם, זה ממש צריך להיות אלפיניסט בשביל לעלות לגובה הזה, כשאתה לא מכיר את הדרך, והכל מושלג. ב6 בבוקר, כשהחבר'ה שלנו קמו, לא היה אחד שלא ירד חזרה, הם עלו וירדו, הם לא הגיעו לפס, והם הסתובבו חזרה וירדו, ולא ידעו איפה הם, והם רטובים כולם, והם ירדו למטה. אנחנו הגענו אחרי שיצאנו כבר, כאילו, באנו לצאת, זה היה כבר 0.5 מטר שלג, החלטנו שיורדים חזרה, והיה לנו שם קשה אימים, לקחתי 10 סוסים, נכים כבדים, שמתי על הסוסים, שהם הלכו עם הסוסים כלפי מטה, היה לנו יומיים שהלכנו בתוך שלג, חוויה מדהימה. ללכת בתוך השלג לחבר'ה האלה שלא מכירים שלג. היה שם בן אדם, גם הייתה מהר מאוד, בכמה שעות הייתה כבר מפולת שלגים, שהעיפה איזה ישראלי לא מהקבוצה שלנו, אבל העיפה אותו לכיוון הנהר, הפודרים העלו אותו למעלה, הסתבר שהוא פרק כתף, ובלילה כשהגענו לגסטהאוס ביקרקע, שם עם עובד איזשהו סוס, אני לא יודע אם אתה זוכר אותו, ואני ועוד כמה מושכים לו את הכתף, והחזרנו לו את הכתף חזרה, מה שהביא לנו בסוף הטיול שוקולדים לכל אחד מאלה שהחזירו לו את הכתף. אבל זה, ללכת בשלג זה חוויה, למרות שלא היינו בפס, זאת חוויה מדהימה לחבר'ה האלה, ללכת בתוך השלג, זה בשבילהם היה מדהים. מדהים. בוא נחזור, אז תכלס נשאר לנו לא עוד הרבה זמן. אני כן הייתי רוצה שתספר קצת יותר, תרחיב על העשייה בארץ, בחרמון. סיפרת אז על המסעות שאתה מוציא גם במסגרת העמותה. אני חושב שיש מלא מה לספר, צוות איתך אני יודע שהעלית, ומסיירת גבעתי, ומה לא, ויש עוד בטוח מלא סיפורים, ומעניין גם לשמוע על התוכניות למסע הקרוב, בטוח הרבה על מה לדבר, אבל הייתי רוצה שנדבר קצת על העשייה כאן בארץ. אני יודע שיש חתולי שלג, ויש כלבים שמאמנים אותם במקום מיוחד, ומחברים אותם למזחלות, תכניס לנו קצת לחוויה של העשייה באתר בארץ, בחרמון. איך זה נראה? בנינו איזושהי בקעת עץ בבקעה נפרדת, היא מעל האתר הישראל, מעל האתר של החרמון, ושם יש לנו בחור בשם יוסף קוויטו, שיש לו פנסיון כלבים כזה, והוא מאלף כלבים בעצמו, והוא אוסף במשפחות אלסקה מלמותים, זה כלבים ענקיים, אבל כמה שהם גדולים ככה הם נחמדים, והם מלקקים את הילדים, והם מתחבקים איתם ומתנשקים איתם, ובנוסף לזה מורידים את הכלבים למזחלות, קושרים אותם 6 כלבים, ויש מסלול, והילדים יושבים על מזחלת, לחלקם יודעים אפילו לנהוג את הכלבים, והכלבים האלה רצים, וזו חוויה מדהימה לילדים בנושא הזה של הכלבים, ויש לנו אופנועי שלג בתוך הזה, מגיע כל שנה מגיעים כל מחלקות הסרטן בארץ של הילדים, שבחלקם לא יראו את השנה הבאה שלהם לצערי,
וילדים אוטיסטים, שילד אוטיסטי שאתה רואה שהכלב חש אותו, הוא מלקק אותו והוא מחבק אותו והילד מחבק את הכלב, או ילד אוטיסט שיושב על אופנוע, הוא לא רוצה לרדת מזה, אתה צריך להיאבק ממנו להוריד את זה כרוח, ואני לא יודע מה זה עושה לו, אבל הוא לא מוכן לרדת מזה. אמרה לי אמא אחת, וזה דיברתי קודם, של מצב כשהאחים בוגרים שאלו איפה האח שלהם עם האוטיסט, והם אמרו בחרמון, הוא שלח תמונות, המדריכים שלחו תמונות, והם הסתכלו איך הוא עם אופנוע שלג על המזחלות עם הכלבים. היא אמרה, זו הפעם הראשונה שהאחים קינאו באח שלהם. עכשיו התחלנו איזה פרויקט חדש גם שלנו בשבוע הבא, לא יום ראשון הקרוב, יום ראשון אחרי זה יוצא למונטנגרו עם נכים. הרעיון הוא לעשות טיול לבת בר מצווה לילדים נכים, לאסוף אותם במהלך השנה ולצאת פעמיים שלוש למונטנגרו לטיול של 5 ימים, ראשון שישי בוקר, ו5 ימי טיול בערים במונטנגרו. מונטנגרו מגיעה ל-2600 מטר עם גלגלונים, לעשות איזשהו משהו שהילדים החברים שלו שיוצאים לטיול עם ההורים ומסתובבים ועושים סקי ומשהו, פתאום הם שומעים על הילד שלהם, הוא ישלח להם תמונות, שהוא טייל אל הערים, הוא היה במונטנגרו. משפחה נורמטיבית רגילה, קשה לה לקחת את הילד על הכיסא גלגלים הרגיל, הוא לא נגיש בכל מקום, ואצלנו, אני לא רואה מקום שאני לא נגיש עם הכיסאות האלה, וזה הולך להיות עכשיו הפרויקט הבא שלנו, שיש עוד המון פרויקטים שאנחנו עושים, בין היתר זה מאמנים, לוקחים בחורף פוסט טראומה, מאמנים אותם בסקי, עם 2 מדריכי סקי, 2 פסיכולוגים, 2 טבחיות, לקחנו דירות, זה השנה שלנו בעיקר באוסטריה, ושבוע אחרי שבוע לוקחים צוותים שלמים שחוו טראומה, ומעלים אותם להר, ועושים להם חוויה מתקנת לכל מה שהיה להם במלחמה. כן, מדהים. תגיד, ולמי שירצה להתחבר אליך או לעמותה, כל סיוע לעמותה, תרומה, מתנדבים, אתם מחפשים היום? כל הזמן. קודם כל, לשנה הזאת מלא. כל מי שפונה, לא שואל יותר מדי שאלות, מי שפונה ורוצה, תמיד אפשר, אני לא... כל אחד גם עם חבל רוכבים על טרקטורונים או אופנועים, יכולים להיות שותפים בפרויקט של האופנועי שלג בחרמון, להיות מפעילי טרקטור למיניהם, יכולים להפעיל חתולי שלג, חבר'ה עם גישה לכלבים יכולים להפעיל את הכלבים שם, צריך גם כזה, מלווים שרוצים לצאת, רופאים, פיזיותרפיסטים, מטפלים שרוצים להצטרף לפרויקט הזה, אנחנו נשמח. אצלנו הכל בהתנדבות מלאה, אף אחד לא מקבל משכורת, יותר מזה אנחנו משלמים על עצמנו בכל הפעילות הזאת, אבל לא אפשר לעזור גם בכסף למי שצריך, לא כמשכורת אלא כתשלום על שהייה, על טיסות, על סיפורים אם צריך, ובאמת יש המון אנשים טובים בארץ שמוכנים לתרום כסף לצורך הפרויקטים האלה. יש אנשים קבועים שמעבירים כסף, גופים קבועים שמעבירים כסף, מגוף ממשלתי עוד לא קיבלנו מעולם. אנחנו השנה מנסים, משרד הביטחון, בגלל שאנחנו עושים להמון חיילים, גם מקווה שלא ייקחו לי כסף, לא שיתנו, אבל בסדר. כן, מדהים. משהו שאתה רוצה להגיד לסיום, זה מסר אחרון? מסר אחרון, אני חושב אני לא אוהב את הביטוי הזה, יש מין כזה יום המעשים הטובים. בנק הפועלים עושה יום המעשים הטובים, ועוד מעט 394 יום תעשה מעשים רעים. לא, אני חושב שכל אחד מאיתנו יכול לעשות מעשה טוב יומי, לחשוב על החלש, בשרשרת, החוליה החלשה, היא מחזיקה את השרשרת, אם אנחנו לא נדאג לחוליה החלשה, ולא נדע לחזק את החוליה הזאת, השרשרת תיקטע, ואנחנו עם מיוחד, אני בטוח בזה שאנחנו עם מיוחד, ואנחנו עם מוקף אויבים, ואנחנו צריכים לעזור אחד לשני, לתת כל אחד מה שהוא יכול, אחד לתת כתף, עזרה, כסף, עצה, כל אחד בתחום שלו, לא רק לחשוב בדלת אמותיך, לבית שלך, למשפחה שלך, לזה. אני היום לא מטייל לבד, בלי שיש איתי איזה מישהו שאני צריך לעזור לו. זה הנוף שלי, זה הנוף שאני בו אוהב לעשות, להיות. זה מה שאני רוצה. מדהים. שמעון, שתמשיך לעשות טוב, תודה על הכל. שיהיה בהצלחה במסע האדיר שאתם הולכים לעשות באוקטובר, אמרת? אוקטובר, 4 באוקטובר. בהצלחה ענקית, אין כמוך, שמעון. תודה רבה. להתראות. להתראות, ביי ביי.